שלום לכולם, ממשיכים בפינתנו בסימני הסדר, והיום אנחנו נעסוק במרור ובקורך. מרור מפגיש אותנו עם החלקים הקשים של החיים, המרירים, אבל עם מהירות חיים בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. המרור מפגיש אותנו עם הנקודות שבהם אנחנו פחות אוהבים להיפגש ביומיום, עם המשברים, עם ההחמצות, עם הכישלונות, עם האכזבות. והלימוד הראשון שאנחנו צריכים ללמוד, שאנחנו אוחזים את המרור, זה לא להתעלם מזה. זה לא לעבור על זה כמחי יד. זה לא להגיד, טוב, לא משנה, מחר יהיה יותר טוב. אלא קודם כל להתייחס למרור. המרור הוא חלק מהחיים. המרור הוא חלק מציאות החיים של כל אחד ואחד מאיתנו. אדם חי זה אדם שיש בו מרירות. זה אדם שיש בו אכזבות, זה אדם שיש לו כישלונות, זה אדם שיש בו החמצות. אנחנו לא מתעלמים מזה. אבל, ופה בא אבל גדול, אנחנו עושים שתי פעולות עם המרור. בפעולה הראשונה, לפני שאוכלים את המרור, מטבילים בחרוסת, ללמדנו שבכל מר יש נקודה שאפשר למצוא גם את הנחמה ואת המתיקות. בכל מרירות אפשר למצוא בה גם את מה שזה מעניק לי בסופו של דבר במציאות חיי. וזו הפעולה הראשונה במרור. לאחר מכן, בקורך, אנחנו לוקחים את המרור, לוקחים את החרוסת, ולוקחים את המצה, וקורכים כאחת. ללמדנו שאותה מצה של גאולת מצרים, אותה מצה שמלמד אותנו איך אחרי 210 שנה של שיעבוד, אפשר ברגע אחד לצאת עם מצאת הנחמה. קורכים את המרור כדי להזכיר שאף על פי שלפני שנייה התייחסנו למרור, וכאבנו את הכאב, אנחנו לא שוכחים שאנחנו נמצאים במציאות של גאולה. אנחנו לא שוכחים שאנחנו מציאים מושגחת על ידי הקדוש ברוך הוא. וכמו שהוא הוציא אותנו מצרים, בין לילה, אחרי 210 שנה שיעבוד, ככה גם עכשיו, עם כל המרירות, אנחנו עם המצב ביחד, מתחזקים באמונה שהגאולה בו תבוא, והיא יכולה וצריכה להגיע במהרה, ולנחם אותנו נחמה גדולה. המשך יום טוב לכולם.